עכשיו, אז אנחנו אחרי השיחה הארוכה של של ההבדלים בעקבות העלאה שעשינו, אוקיי? עכשיו בעצם, השאלה הנשאלת היא, זה מה אתה חושב ששורש ההבדל, כאילו מה שורשי המחלוקת פה? מה שורשי הוויכוח? אתה מבין מה אני שואל? כאילו אתה, הבנו, הם אומרים ככה, אתה אומר ככה, הם אומרים ככה, אתה אומר ככה, מה בעיניך מייצג הלאש הזה, שאני אומר כן, לעשה, נאכל, זה, ואומרים לא, אל תעשה, אל תאכל, זה אכזרי, זה מה שזה לא יהיה. מה אתה חושב, איך אתה תופס את שורשי ההבדלים? כי בעיניי הקונפליקט שלך, הוא לא בגלל הלאש, הוא לא בגלל הרחמנות, הוא בגלל משהו הרבה יותר פנימי. כאילו, בוא ננסה להבין מה השורש ההבדל בעיניך. מה אתה חושב? אני כאילו, שאני רואה אותך בקונפליקטים שלך על, על, על האש הזה, אני כאילו רואה את הקונפליקט הבסיסי שלך בעניין. פה כאילו, כל הוויכוח הזה הוא לבוש של משהו אחר. השורש זה האם המציאות היא רעה. האם המציאות היא? רעה. רעה? האם המציאות היא גם רעה או רק טובה? נכון. נכון, נכון, שזה עצמו, נכון, שזה מאוד עמוק, אבל אתה יכול להלביש את זה עוד דבר. האם האמת היא גם רעה? כן. האם היא רק טובה? האם הכל לטובה? האם הכל לרעה? האם מי אמר זה לטובה? האם אלוהים הוא אכזרי? מה אתה אומר? בוא תפתח את זה, מה אתה... כאילו בעיניי זה מהות הוויכוח, זה מה שאם אתה זוכר שאני בקו ישבנו, הוא אמר בסוף זה אהבה, אני אמרתי למה אתה קורא לזה, אבל ככה זה. אמרתי לא נכון, זה לא אהבה. אין לי בעיה לקרוא לזה אהבה. מצד שני, אם אני ארצה נקרא לזה אהבה, אבל אם הוא לא מבין שזה שנאה, הוא גם לא יכול להגיד שזה אהבה. כאילו, אני בהתחלה גם כן קראתי לזה אהבה, אבל אז ראיתי שהם מתבלבלים בין מה שאני אומר לבין מה שהם קוראים לזה אהבה. אצלם אהבה זה להיות לוזר בעיניי. אז אמרתי לא, שנאה. גם שנאה. תבין? ועכשיו אנחנו... ואם תבין את זה, אז אתה באהבה. אפשר להגיד שזה גם שנאה. אוקיי, אז בוא תפתח את זה. מה מהות העניין? מה מהות העניין? איך אתה חווה את מהות ההבדל? אני כאילו רוצה להכניס אותך בחוויה שלך את המציאות החיצונית, להכניס אותך לפנימי. זאת אומרת שבפעם הבאה שאנחנו עושים על האש לצורך העניין, או שאתה רואה דברים דומים, שאתה תפסיק להיות מוטרד מלמה הם עושים על האש, למה הם יתחזרו לחתולים, זה. שאתה תהיה בקטע של, אתה כאילו מוטרד או מתבונן במהות העניין, לא בלבוש החיצוני. אז בוא תסביר את זה בבקשה. כי אני חווה, לא אני חווה, זה באמת ככה, יכול להיות שידוע לי עליך, שאתה עדיין נאחז בחיצוני, אתה עדיין עושה לי את הפלפולים אם כן לאכול בשר או לא לאכול בשר. זה לא מהות הדיון בעצם. אתה מסכים איתי? כן. אז תסביר את זה בבקשה. וזה הכל בהנחה שאתה מחפש את האמת. אתה יודע, זכותך להגיד, תראה, לא בא לי מה האמת. אני רוצה להרגיש טוב, לא אכפת לי מה האמת, אני רוצה לא לסבול, אז אני אגיד לך, אין בעיה, אתה גם חייב להקשיב. אוקיי? כי זה לא משנה לזה, כי אם תלך, אתה בסוף צריך שאני אעזור לך. אבל בוא נניח, אבל כרגע אני מדבר מהפוזיציה של מה האמת. אני אין לי בעיה לדבר מהפוזיציה של מה יותר טוב. גם הפוזיציה של מה יותר טוב אני מנצח. גם הפוזיציה של מה יותר רע אני מנצח. וגם הפוזיציה של מה האמת. אתה יודע למה אני מנצח בכל מקרה? כי אני לראה את האמת, לי זה טוב. ואיפה אתה לוזר? שום מקום. מה זה לא? אין, אתה מה? יש לי כישרון אחד שאני לא לוזר. אוקיי, הלאה. אז בוא תסביר את זה בבקשה. כשאני נמצא בסיטואציות, בדיון, כאילו, בבדיקת הנושא, בבדיקת מה שעולה, להתמקד במהות של העניין ולא בצורות. עוד פעם דיברת איתי בצורה מופשטת, דבר איתי תכלס על העניין. אתה ברחת לי עכשיו, הפשטת את העניין, נכון, אבל דבר איתי בבקשה על הנושא הספציפי הזה. אני מבחינתי, אתה היית בסוג של כשל. אם אתה רוצה להגיע למהות, ואתה מפנטז להבין את המהות, בלה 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 בלה, מבחינתי אתה היית בכשל.
ברגע ששמעת שאנחנו עושים על האש, והתחלת לדון אם זה טוב לאכול בשר, לא טוב לאכול בשר, אתה בקשל. כי אני ממך הייתי מצפה למשהו אחר, לדון בשור השני. לא משנה. רגע, שנייה. אנחנו שבנו פה שעה, ודנו במה חווית כששמעת שאנחנו עושים על האש, נכון? אני לא שמעתי שהדיון היה אם המציאות היא גם רע, אני שמעתי שהמציאות היה אם צריך לרחם, לא צריך לרחם, כן טוב לאכול בשר, להיית יש רגשות, להיית אין רגשות. לא, זה באמת העניין העקרוני של לרחם, זה לא ספציפית הבעלי חיים. כן, כן, אבל זה בדיוק הקשר, שזה לא העניין העקרוני, העניין העקרוני פנימי יותר. תסביר את זה בבקשה. שיש פה בנושא הזה של לעשות על האש משהו פנימי יותר שמטריד אותי. ואם אני מחפש את האמת, אני צריך להתמקד בו ולא בלבושים. אוקיי, אוקיי. מה זאת אומרת פרקטית? פרקטית זה אומר... גם עכשיו דיברת בצורה של לבושים. דבר איתי בצורה... תלביש לי את זה על הצורה הספציפית. כשאני בא... כשאני רואה אתכם... לא, אל דבר איתי בכללי. דבר איתי ברמת הצורה. כשאני רואה אתכם מחזיקים את ה... פרה. כן. כשאני רואה את המראות שמעורים... כשאתה רואה אותנו הולכים לבחור את הכבש. עם הכבשנים וזה. דרך אגב... אני רוצה להגיד משהו. כן. לגבי, אם בוחר דווקא לבחור להגיד את המילה כבשנים... לא, רציתי משהו אחר. לא, אבל יש איזה משמעות גם כן. רציתי ל... אין לי בעיה, הוא עושה מניפולציה על עצמו, אין לי בעיה. לא, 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 אבל זה בעצם מסגיר אותך. כן. נכון, שאני עדיין תפוס בצורות. לא, משהו אחר. שמעל האש אתה יכול לברוח, אבל מהכבשנים אתה לא יכול לברוח. כי מה הוא אומר בעצם? הוא אומר, זה שהכבשנים זה רע, זה מחויב. והבשר, ואז הוא מנסה להפחיד אותי בזה שהוא אומר לי שאני עושה משהו כמו בכבשנים. אז בעצם הוא מסגיר את עצמו, כי הוא בעצם אומר, תראה, מחויב שכבשנים זה רע. ואז אני אומר לך, אין בעיה, אז אל תעשה על האש, אבל איך אתה מצליח להירדם בלילה כשיש מציאות כל כך אכזרית שלוקחים אנשים לכבשנים? מבין? ואני מלמד אותך שאתה גם תדע להתמודד עם הכבשנים, גם אם אותך עשינו בכבשן, לצורך העניין. שזה בעצם שחרור של סדר. כאילו, כשאתה אומר לי כמו בכבשנים, אתה בעצם מראה איפה מחויב אצלך. אוקיי, אז בוא... אז אוקיי, אז בוא... אבל איך אפשר לקחת... כאילו, כשמישהו אומר לי כמו גי הריגה או כמו זה וזה, נגיד שהוא מנסה, הוא מנסה לעשות עליו מניפולציה. אבל איך אתה הורג את הבהמה? מה זה? זה כאילו ממש כמו לרצוח. הוא כמו שהוא אומר שאני רואה את הדם או משהו כזה. מה הוא בעצם אומר? הוא בעצם אומר, תראה, זה שזה מחויב, שהדם זה רע, זה ברור. עכשיו אתה כמו זה. סליחה, חשבתי שגם השני לא מחויב, לא רק שזה לא מחויב, הצמחונות, גם לרצוח, וזה גם זה לא מחויב, גם השואה זה לא מחויב שזה רע. תבין? אבל הוא, אותו כל טיפוס, הוא בעצם אומר לך, תראה, זה שהשואה זה מחויב, שזה רע, זה ברור. עכשיו השאלה שלנו רק, האם אתה מזמין את הרצח או לא מזמין את הרצח? כן. זאת אומרת בעצם שהוא לא מקבל את אלוהים. כי מי מזמין את כל הרציחות בעולם לצורך העניין? אלוהים? וכי יש משהו שאלוהים לא עושה אותו? זאת אומרת שאלוהים מזמין את כל הרציחות בעולם? אז אם אלוהים מזמין את כל הרציחות בעולם, זאת אומרת שהוא חושב שאלוהים לא בסדר. עכשיו תראה, יכול להיות שאני מנובל, אבל אני בסדר עם אלוהים. אין בעיה, תבין, זה כאילו כמו שבקרב, רואים, אתה לא יכול להילחם בו, תצטרף אליו. אתה מבין? אין לי בעיה שתגיד שאני נוחל מה שאתה רוצה. אבל יש אחד שאני לא מתווכח, יש אחד שאני לא מסוכסך איתו. האמת. לא מסוכסך, אין לי שום ויכוח איתה. המציאות אין לי שום סכסוך. אתה מבין? עכשיו, השאלה היא מה אתה מעדיף, להסתכסך עם המציאות או להסתכסך עם עצמך? כאילו, גם תגיד שאני אכזרי ואין בעיה. אבל אני מעדיף להיות בשלום עם המציאות ושאתה תריב איתי מאשר שאתה תהיה בשלום איתי ואני אריב עם המציאות. אתה יכול עכשיו להיות צמחוני? עכשיו, אחרי שהיית וראית את הצד הזה, עכשיו צמחוני לגמרי ולהגיד הכל נגד הזה? לא, לא. למה לא? אני יכול לחיות כמו צמחוני, אני לא יכול לחשוב כמו צמחוני. כי זה שקר. לא, לא לחשוב כמו, אוקיי, לחיות כמו, בדיוק. כן, למה לא? לחיות כמו צמחוני ולעשות את אותו סשן לא, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. לחיות כמו צמחוני ברור שאני יכול. כמו שאני יכול לעשות כל דבר. להסביר את הצמחוני אני גם יכול. כמו שאני יכול להסביר כל דבר.
ואתה חווה גם... אבל לחשוב שרק הצמחוני נכון, אני לא יכול, כמו שאני גם לא חושב שרק הצמחוני נכון. להזדהות אותו, זה כבר מובן. להזדהות איתו. עם מי? ברור, ברור, אנחנו קודם הסברתי לכם, אפילו שעת מבחינתי שהוא איזה כבר. אז זה כן לחוות שרק צמחוני זה הצודק, זה האמת. לא, אבל לא, לא, רק לא יכול להיות. גם הצמחוני צודק, כי מבחינתי אם הוא צודק, גם זה שאני קיים זה עדיף שלו. כל דבר זה סבל, גם זה שכל דבר זה סבל. אתה מוציא אותו מהרק הזה, כי הוא תפוס כאילו לרק. הוא באחיזה, בדיוק, הוא לא בוחר, הוא לא בוחר. אתה רוצה לשחרר אותו מהאחיזה הזאת. כן, כן, אני, אין לי בעד, גם אני לפעמים בוחר. אחר כך הוא יכול לבחור מה שהוא יבחר, אבל הוא בוחר רק אחר. נכון, נכון, מה שאתה רוצה תבחר. אתה יכול לבחור לעזור, ואתה יכול לבחור לעזור. משם הוא באמת בוחר. כשהוא אוחז, הוא לא יכול לבחור. הוא כאילו מאמין לאחיזה הזאת, הוא לא יכול לשחרר אותה. מבחינתו, כפייה. אבל מצד הזה שהוא רואה את שני הדברים כשווים, מפה הוא יכול לאכול לפה או לפה, ואפילו לאחוז בו. רבי נחמן אמר פעם, ומתה האלוהים בידי. הוא החזיק את המקל, והוא אמר, ומתה האלוהים בידי, אני מחזיק את, את המתה של אלוהים. כמו אלוהים יש שרביט, אני מחזיק את השרביט של אלוהים. עכשיו, מה זה ומתה האלוהים בידי? אז מה שכתוב בזוהר, שומתה האלוהים בידי, מתה דה מתת. מתה האלוהים, זה פסוק. משה רבנו אמר, ומתה האלוהים בידי. אוקיי? בזוהר כתוב, ומתה, שמשה רבנו אמר, ומתה, מתה זה מתת. מה זה מתת? מתת זה קיצור של שם של מלאך שנקרא מתתרון, שמתתרון עכשיו לסגן של אלוהים, ושמשה רבנו אמר, ומתה אלוהים בידי, הוא בעצם מתכוון להגיד, אני שולט, הוא בעצם מתכוון להגיד, אני שולט במתתרון. אני כאילו שולט בסגן של אלוהים, כאילו אני אלוהים, אוקיי? לא, אני לא רוצה להגיד שאני אלוהים, אני בכוונה עשו לו סגן, ששוכלו להיות... בזוהר שם, לא משנה, תקשיב רגע בזוהר. בזוהר שאמרו, ומתה האלוהים בידי, מתה דם מתת, בעצם התכוונו, ומתת דם משה, התכוונו בעצם להגיד שמשה הוא בבחינת המוציא לקוח של, של אלוהים, והוא יכול לבחור מה לעשות, והוא מבצע, והוא הכל. בכל מקרה, רבי נחמן אמר, ומתה האלוהים בידי, אני כאילו שולט במציא, אני כאילו אלוהים, אני שולט ב... אני... ומה הוא אמר? שהיה בידו כוח להפוך מטוב לרע, ומרע לטוב. זאת אומרת, להיות אלוהים זה בעצם שאתה יכול להפוך טוב לרע ורע לטוב. רק אז יש לך בחירה, בלי זה אין לך בחירה חופשית בכלל. זה, אתה מחויב, זה. כי אם לא, אתה מחויב. אבל אז אתה יכול לעשות בכל, לבחור מה לרצות, לבחור מה לרצות, לבחור מה לרצות. מצד שני אתה יכול להגיד, אז אתה כבר לא בוחר. כאילו, אז מי מחליט מה אתה עושה? זו שאלה מעניינת. אבל בכל מקרה, זה הבחירה של אלוהים, כי אצל אלוהים הוא לפני הטוב והרע. ואני פועל במקום שהוא לפני הטוב והרע. כי אני יכול כל דבר לפרש אותו לטוב, כל דבר לפרש אותו לרע, אז אני פועל מלפני הטוב והרע. תבין את ההגעה. עכשיו, אתה פועל מאחרי הטוב והרע. אתה נמצא אחרי, אתה אחרי הנפרדות, יש טוב ורע. עכשיו, אתה פועל לפי חוקיות של טוב ורע. אני פועל מלפני חוקיות של טוב ורע. אני נכנס למשחק של הטוב והרע, ואני יכול להחליט, אני רוצה להגיד את טוב, רוצה להגיד מה אני רוצה. עד כדי כך, שאני יכול להגיד לרע שטוב ולרע ולטוב ורע. זה נקרא ליהנות מהסבל ולסבול מהנאה. אוקיי, אז בוא תחדד עוד פעם את העניין. כשאתה רואה שאנחנו עושים על האש לצורך העניין, אתה טוחן. אתה טוחן בשר עכשיו, עושה קציצות. אני רוצה שהוא יבין, נו. אני רוצה שהוא, אני רוצה שכשהוא יראה פעם הבאה משהו, שהוא יחווה את זה אחרת, שהוא יבין שלא מציק לו הדבר הזה, מציק לו... הוא גם יראה את השקר, אני לדוגמה, רואה את השקר של אם בן אדם... אתה אומר שאתה רואה את השקר כי אתה מחפש את האמת, אבל הוא עוד לא סגור שהוא מחפש את האמת. הוא אומר, אני רוצה את האמת שאני רוצה. אתה אומר, לא, לא, זה גם כן תבין. כי אתה אומר, אתה רואה את השקר כי אתה החלטת שאתה רוצה את האמת. הוא עוד לא סגור שהוא רוצה את האמת בכלל. נכון או לא נכון? נכון. הוא אומר, אני רואה את השקר, כי הוא רואה שהם משקרים. ואתה אומר, ואתה עוד לא אומר אני רואה את השקר, כי אתה עוד לא סגור שאתה רוצה את האמת. אתה אומר, אני רוצה את האמת שאני רוצה. אני רוצה להגיד טוב. אני לא רוצה. זה לפני האמת. אוקיי, גם להגיד, אני לא רוצה את האמת, אני רוצה להרגיש טוב, זה גם כן סוג של דרגת אמת. נכון. כל אדם רוחני צריך בשלב כלשהו להגיע לדרגה הזאת, שהוא אומר, אני לא מחפש את האמת, אני מחפש את הטוב. אז מתברר לו שאין לו ברירה, הוא חייב להגיד את האמת. או לשקר עד הסוף, או להגיד את האמת עד הסוף. לא משנה, עכשיו זה גם מתפתח למקום אחר. אוקיי, אז אבל מה שורש ההבדל בעצם? בוא נניח שהמציאות, בוא נגיד שאתה מחפש את הטוב. אני לדוגמה לא אכפת לי מה האמת, אכפת לי רק מה טוב. ובוא נניח
שהמציאות היא גם רעה. נניח. מה אתה חושב שהיא באמת גם רעה? נניח. מה אתה חושב שיהיה לי יותר טוב? שאני אדע את זה, או שאני לא אדע את זה? אני לדוגמה, במקרה יודע שהאמת היא, שהמציאות היא גם רעה. או שזה לא טוב ולא רע, או שזה גם טוב וגם רע. אוקיי? ואני יודע שכדי לחיות טוב, יותר טוב שתדע שהיא גם טובה וגם רע, ככה יש לך תאום ציפיות. תאום ציפיות, אחרת אתה בברדק רציני. כן, אבל אני לא חושב שזה באמת. שהמציאות הזאת, אני חושב שיש במציאות משהו לא אמיתי בנפרד. ומהכיוון הזה אני רוצה... אמרת שאתה רוצה להרגיש טוב בכלל, לא? מה אכפת לך לא אמיתי? אתה חייב לשים לב למילים שלך. אל תזגזג לי. אוקיי. החלטת שאתה רוצה להרגיש טוב? עד הסוף. עד הסוף זה בעת תראו, תלמדו. הוא אמר, אני לא רוצה את האמת, אני רוצה להרגיש טוב. רציתי להגיד לו, אתה רוצה להרגיש טוב? באמת להרגיש טוב. אבל אמרתי, זה יהיה שקוף מדי שאני דוחף אותו לאמת עוד פעם. אז אמרתי לו, אתה רוצה להרגיש טוב? עד הסוף תרגיש טוב. עד הסוף זה בעצם באמת. אתה עוד פעם הגעת לאמת. כי אם אתה רק היית רוצה להרגיש טוב, לא הייתה בעיה. הבעיה שאתה רוצה להרגיש טוב באמת. אז אתה עוד פעם מתקחש. אתה עוד פעם חוזר לאיתו. אתה תחליט מי יעבור 10 שנים. תראה, בהרגישות המוכניות האחרות, זה לא שמכחישים את הטוב והרע, אומרים שזה כאילו יש בזה, אתה רואה את הצד הלא אמיתי שבזה. אפילו לא את הצד, אתה רואה שזה... אני מסכים איתם, אני מסכים איתם, אבל בעיניי גם להגיד שהמציאות טובה זה צד לא אמיתי. אני מסכים. נכון, זה צד לא אמיתי להגיד שהיא רע, אבל גם להגיד שהיא טובה זה צד לא אמיתי. אני מסכים, נכון, אבל עד הסוף. אני לא מתווכח. שהיא נראה לי את עצמה. אני מסכים, רק שאני אומר את זה עד הסוף. אני אומר, נכון, ולכן להגיד שהמציאות טובה זה שקר. כשאני אומר מציאות רעה, אומרים לי, אתה משקר, זה אשליה. נכון, אבל גם להגיד שהמציאות טובה, שהכל טוב, שיש הערה זה טוב, זה גם זה שקר. נכון. גם להיות סמכוני זה שקר. אבל הם לא אומרים את זה, אבל הם לא אומרים את זה. נכון. הם אומרים, לא, להגיד שהמציאות רעה זה שקר, ולהגיד שהמציאות טובה זה אמת. נכון או לא נכון, עובדתית, ברמה עובדתית. להגיד שלהגיד שאלוהים הוא גם רע זה שקר, להגיד שאלוהים הוא רק טוב, כמה זה טוב לשמוע את זה. טוב ואמיתי. אני חושב שזה יותר רע לשמוע את זה, כי אתה עוד יותר רע לך, כי יש לך תום ציפיות שגוי. אוקיי, אז בוא תחדד את זה עוד פעם. אנחנו עושים עלי סוף שבוע הבא, סתם, ביום שישי הזה אנחנו אוכלים על האש, אוקיי? אז הטקס המורחב יותר נארגן עוד יותר בהמשך. מי אנחנו, באמת? הוא החליט לך, זה לא רואה? מה אכפת לך את? הלאה. התפרשתי. אני אתקן אותו אחר כך. נו. אם משהו לא מסתדר לי עם דרגת האמיתות שאתה... רגע, אל תעבור נושא. תסביר לי עכשיו שאנחנו עושים על האש, מה אתה מרגיש? אני חוקר ומנסה להבין משהו. מה אתה רואה מול עיניך? איפה פה הקונפליקט? למה הם שוחטים את החיה? לא. אוקיי. למציאות, האם היא טובה או רעה? אוקיי, יפה. עכשיו, מכל השיחה הזאת, עכשיו, יש תמיד את השאלה הסופית, מה הלאה? מה מכאן והלאה? אוקיי, לאיפה כל השיחה הזאת בעצם לוקחת אותך? כאילו... חייתי להתבונן באמת. קודם כל, במה אני רוצה. שוב, במה אני רוצה, כאן אני רוצה את האמת. אני רוצה את האמת או את האחיזות שלי? את האחיזות? את הפנטזיות. אוקיי. רוצה אותה בצורה מסוימת, זה כבר לא אמת, אתה יודע. כן, כן. ודרך אגב, אתה הטיפוס שתמיד שאל אותי, אבל איך אני יודע שזה באמת ככה, וזה דיין סובייקטיבי, הרי אתה היית זה שמוטרד מדי כל הזמן, נכון? נכון. בסדר, רק תהיה מודע בזה. יש לי את הרצון הזה, לדעת מה האמת. בסדר. זה שני דברים שיכולים להתנגש. אוקיי. רוצה להרגיש טוב, והצורך של לדעת האמת. אוקיי. בפרט כשאתה עוד לא יודע את האמת, ואתה עוד לא יודע אם היא טובה או רע. כן. אוקיי. אני מבחינתי, מה שאתה צריך לקחת מהפרשייה הזאת, זה בעצם מהות השאלה, למרות שאני חושב, אני באמת בדוגרי, אני אגיד לך את האמת. כמה שאתה מרחם על החיה ששוחטים אותה, אני מרחם על המורים הרוחניים שאתה מכיר. כשהם מוטרדים מזה שאני שוחט את החיה, אני כאילו אשכרה מרחם עליהם, ואני מרחם עליה יותר מאשר על החיה. למה? כי בנפרדות הזאת יש לי הזדהות רגשית עם בני אדם יותר מאשר עם חיות.
למה ככה? ואני באמת מרחם על האנשים האלה, אני אומר, כאילו, תראה איזה מסכנים, כאילו, תראה כמה רע להם מזה שאני אוכל חיה, כאילו. אני באמת מרחם עליהם. שרע להם? כאילו, כן, אני מרחם על זה שהוא מרחם. כי אני כאילו קולט כמה הוא סובל. כאילו, אני מבין כמה סבל יש לו, כמה רע לו מהחיים האלה שהוא מרחם כל כך הרבה. כאילו, אני באמת מרחם על הבן אדם. כאילו, רחמנות, כאילו, ממש רחמנות, כאילו, כמו שאתה חווה. רחמנות על החיה, אני חווה רחמנות על הבן אדם שמרחם. רגע, ואם אתה פוגש אדם כמוך שלא מרחם ושם קצוץ על הכל, כאילו, כי קרו... גם אני מרחם, לא משנה. על עליו אתה לא מרחם או כן מרחם? לא, כל תעברי טיפה לשם. אם אתה פוגש בדיוק כמוך אחד כזה שבדיוק כמוך ככה... יפה, אז ההגדרה הזאת היא יותר טובה. אם אני פוגש מישהו בדיוק כמוני, אז אני מרוצה ממנו בדיוק כמו שאני מרוצה מעצמי. אבל את אמרת קודם משהו אחר. אמרתי, אם אתה פוגש מישהו בדיוק כמוך שהוא שם קצוץ, אבל זה לא אמת, כי אם הוא רק שם קצוץ, אז אני גם מרחם עליו, לצורך העניין. למרות שעוד לא פגשתי מישהו שרק שם קצוץ, גם זה עוד לא פגשתי. אבל בעיקרון, אני לא רק, אני גם וגם וגם וגם, גם כל הסיפורים. אם הוא רק שם קצוץ, אז מי יש שם? אם הוא רק שם קצוץ? כן, אם הוא רק שם קצוץ, אז הוא גם יתחזר לקיום של עצמו, יתחזר לעצמו, לא חייב. מה יש שם? כן. בסוף הכל רעיון. אני בן אדם, דרך אגב, הכי רחמן שאני מכיר בעולם. למה? כי יש לי את הבחירה להפסיק, יש לי את הבחירה לגרום לך לא להיות קיים. תסביר רגע. רגע, שנייה. מבחינתי, תקשיב, לא אכפת לי מה אנשים חושבים. קודם כל, זה הדבר האחרון שמעניין אותי, זה מה מישהו חושב עליי. מבחינתי, בחוויה שלי, אני יכול לגרום לכל כדור הארץ להפסיק להיות קיים. ואם אני אעשה את זה, זה יגרום לי להפסיק לסבול ב-100%, ואני מרחם על העולם, ואני רוצה שהוא יהיה קיים, ולמענו אני מוכן לסבול לנצח כדי שהעולם יהיה קיים. למה שתרצה לסבול לנצח כדי שהעולם יהיה קיים? כי אני רחמן. כי ברחמנות... מה הרחמנות פה? מה הרחמנות? זה יפה, זה פעם ראשונה שהבאתי לך שוקה. אתה רוצה דעה שלי, איך אתה יכול להעלים אותי? רגע, מה רחמת פה? אתה לא תבין את זה, אין אפשרות. אתה חושב שאתה תחליט לי אם אתה תהיה קיים או לא. אתה יודע לך שגם אחרי שאני אמות, אחרי שתחשוב שאני מת, מי שיחליט לך מתי תמות או לא זה אני. אני יודע שקשה לך להבין את זה. אני חושב שקיים לי קשר לצורות האלה, לצורה שלך. אני שמח מאוד בשבילך שיש לך מלא תיאוריות. אני מבחינתי אסביר עוד פעם. מבחינתי, אני יכול להפסיק לסבול ב-100% בלי שום בעיה. יותר פשוט מה שנדמה לך. 0% סבל. אני רחמן. אני אומר, אם אני אפסיק לסבול, אתה יותר לא תוכל להיות קיים. יותר לא יהיה שום דבר קיים. אז אני מוכן להיות קיים בשביל שהעולם יהיה קיים, למרות שזה יוצר לי סבל אינסופי, כי תמיד יש לי חיסרון, זה סבל אינסופי, ואף על פי כן... אם אתה לא תהיה קיים, אני מבטיחה לך שאני אהיה קיים. אני מפתיע לך. אני 100% קיימת. עכשיו תעלים, הנה, אני קיימת ואני יודע שאני קיימת. את יודעת איזה, אני מדבר בכלל. אני מפתיע. לא. אתה יכול... מה שאני מרגיש שאני. אוקיי. זה לא אכפת לי מה אתה חושב שאני. וגם לי לא אכפת מה שאתה חושב. אני, מה שאני, זה עלים אותי. אני נמצאת פה, לא יעזור לך כלום. אני פה. זהו, זאת הנקודה. אני פה. אני שמח שאת משוכנעת שאת פה. משוכנעת. תעלים את עצמך. אני פה. אוקיי. הבנתי, אני לא, את לא צריכה להאמין לי. אני רק משתף בחוויה. נו, אז תעשה את זה. למה לי? אני נהנה לראות אותך סובלת. אני נהנית בכל שנייה. מה את רוצה, שאני אעלים אותך? בשביל מה לך? אני אתן לך טלפון של מישהו, תקשיב, אבל לא תחזירו אליי. תעלים אותי, אני עכשיו פה מותחת. את לא באמת רוצה שיעלימו אותך, מה לפני ש... תעלים אותי, עכשיו תעלים. את באמת רוצה שיעלימו אותך? כן, עכשיו תעלים אותי. אם היא הייתה יודעת שאני מעלים אותך עכשיו, ואת אומרת לא, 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 לא. לא, לא, אני יודעת, תעשה מה שאתה רוצה, אני עכשיו פה, תעלים אותי. באמת? כן, באמת. להגיד לו להוציא אקדח? שמה? עכשיו היית רואה אותי עם אקדח מוציא, מה היית אומרת לו תירה? זה מה שאמרתי, כי את בטוחה שלא יעלימו אותך. אבל אם באמת היית רואה אותך שאתה מוציא אקדח, היית אומרת, לא, מה אתה אומר בי? אבל אמרת שלא אכפת לך שיעלימו אותך, לא? נו, בסדר, נכון. אז תחליטי, אכפת לך או לא אכפת לך? לא, לא אכפת לי.
באמת, עכשיו מישהו ברחוב מוציא אקדח, את אומרת לו תירה? לא, אם הוא יבוא אליי, אני אברח, גם אתה תברח. למה לך? אבל אמרת ש... אתה גם... אבל אני לא אמרתי שאני רוצה להעלם, אתה אמרת תעלים אותי. לא, אתה אמרת שאתה יכול להעלים, כאילו... אבל אני לא רוצה. אבל אני לא רוצה. אני כל כך רחמן. עכשיו היפוך, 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 היפוך. אני לא רחמן, שכחי, אני לא רחמן. אני התפסתי לזה. אני כל כך אכזרי. שלא חסר לי שום דבר, ואני בכל זאת רוצה, אני יוצא. שם שם שם. זה המשך של הטקסט, כתבתי אותו קודם, אני כל כך אכזרי, שלא חסר לי שום דבר, ואני לוקח את עצמי, מחלק את עצמי, אין סוף חלקים, ולכל אחד גרם לסבול בסבל ייחודי. בסדר, גם אני כמובן. מי שושה נתן לי שום תועלת. בסדר. טוב, רגע, אז מה, רגע, אוקיי, אז מה הלאה, אז מה אמרנו בעצם, מה הלאה? לאיפה זה לוקח, השיחה הזאת, אותך אישית? אני יכול להגיד לאן החלק הזה של השיחה לוקח אותי. לא, חלק הקודם, לא זה. זה גם יצר אופי. פרשת הצמחונות... זה גם יצר אופי, זה גם נהיה בקונפלקט. כל מה שאני אומר כמעט יוצר אצלו קונפלקט. אוקיי. על החלק הזה או על החלק הקודם? הקודם. בוא נסיים את פרשת הצמחים. לאיפה לוקח אותך הדו-שיח הזה על הצמחונות? מול עצמך, בהתבוננות שלך מול עצמך. שלחקור ולהגיע לשורש, לדברים. לא להתעסק בצורות, אלא להבין מה באמת מפריע לי. מה שמפריע לי זה דברים עקרוניים, זה לא... אתה לצן. כן. למה אתה לצן? כי אתה עוד פעם מדבר איתי בשפה של דימויים. תגיד תכלס, מפריע לי שהמציאות היא לא רק טובה. זה מהות הוויכוח, תדבר, תדבר על מה שדיברנו, אל תדבר איתי עוד פעם בסיסמאות. כן, בסיסמאות. אבל אני חושב שתתחת את זה גם למקומות אחרים, גם כשיש... לא, אבל זה מהות הוויכוח פה. האם המציאות, האם בסוף זה רק טוב, האם בסוף זה גם רע, מה האמת? כן. תסביר את זה, קשה לך להסביר את זה, תסביר את זה עוד פעם. שורש העניין מבחינתי זה האם המציאות היא... היא טובה או רעה, ויש לי איזושהי ציפייה שתהיה רק טובה. אוקיי, עכשיו אני אוסיף עוד כמה דברים. דבר ראשון, גם אם אתה רוצה להרגיש רק טוב, בוא נגיד שתגיע למסקנה, וואלה, לא אכפת לי יותר מה האמת, אני רוצה רק טוב. אוקיי? גם אז אתה צריך לשאול את עצמך, מה יהיה לי יותר טוב, האם אני יודעת האמת או לא יודעת האמת? ונניח שהאמת היא שהכל רק טוב, ואני יודע את זה, יהיה לי יותר טוב או לא? ואם האמת היא שהכל רק רע, ואני יודע את זה, יהיה לי טוב או רע. ואם האמת היא שגם טוב וגם רע, כאילו, אני אומר, גם אם תחליט שאתה אומר, המטרה שלי זה להרגיש טוב, עדיין אולי כדאי לדעת האמת. אוקיי? יש לי משהו שאומר לי שאם יהיה לי טוב, וזאת לא תהיה האמת, אז זה לא יהיה באמת טוב. בסדר. ודבר נוסף, גם נגיד שאתה, אם תחליט שאתה מחפש נגיד רק את הטוב, נגיד שאתה אומר, וואלה, לא אכפת יותר מה להיות בכלל, אז וואלה, אז אם כן, אז אפשר להתחיל לשקר. אז אם משקרים, אז גם כן, יש לך מלא אופציות חדשות. למרות שאני אומר לך שאם באמת היית רוצה להרגיש רק טוב ולא היה אכפת לך מה האמת, גם לא הייתה בעיה. כי אז בשנייה אתה מרגיש אותו פשוט שקר, ואתה מרגיש הכי טוב. לא, אני רוצה את האמת. אוקיי, עוד תוספת. אם תשים לב, אני גם כן לא התעקשתי שתוכל, לצורך העניין, אוקיי? לא התעקשתי שתוכל. וגם אם הייתי מתעקש שתוכל... לא היה אוכל. מה את יודעת? מה זה משנה בכלל אם הוא היה אוכל או לא? אני דיברתי עליי שאני לא התעקשתי שהוא יאכל. מבחינתי יאכל או לא יאכל זה נושא אחר. אבל זה לא קונפליקט גם אם לאכול. למה שתתעקש? אני רגע רוצה להמשיך. אני מדבר על זה עכשיו בדיוק. זה התמודדות. רגע אחד. אני לא התעקשתי שתאכל בשר. וגם בסיבוב האחרון שדיברנו על צמחונות, לא התעקשתי שזה רק לא נכון, תפיסה של הצמחונות. לא התעקשתי על זה. וגם אם הייתי מתעקש, אומר לך, לא, אתה חייב לאכול בשר, אם לא, אתה לא מגיע יותר, נגיד בקטע כזה, נניח. המהות זה לא בשביל שתאכל בשר, זה באמת לא משנה מה תעשה. מה שמשנה זה כדי לאלץ אותך אחת ולתמיד להתבונן מה האמת. זה אוקיי? זה כאילו, זה המשנה. זה לא משנה אם תאכל או לא תאכל. אתה יכול גם להריף את עצמך למוות או מה שאתה רוצה, זה לא משנה. מה שמשנה זה ה... מהות העניין. זה ההתבוננות. אוקיי, עכשיו. המטרה שלי היא לא להביא אותך למצב שתחשוב שבשר זה טוב או בשר זה רע. המטרה שלי זה להביא אותך שתראה את הדברים כפי מה שהם.
כפי מה שהם באופן, מה האמת בעצם? מה האמת? אז האמת היא שכל דבר הוא גם אכזריות, והוא גם רחמנות, ויש טווח ענק של רחמנות ואכזריות, ואנחנו עשינו לזה הרצאה ביום שישי, אתה יכול לראות אותה באתר. אני יכול להגיד מה אני חווה את האמת ממה שאתם אומרים? אוקיי. שהוא מסתכל, שהוא פשוט מסתכל דרך רעיון. להיות סימפוני זה רעיון. נכון, לא, אבל זה בסדר. בסוף אתה בכל מקרה מסתכל דרך רעיון. השאלה היא אם הוא מסתכל רק דרך הרעיון הזה. הוא יכל להיוולד גם למשפחה קניבלית ולא בשר. והיה לו רעיון של בשר. הוא יכל להיוולד למשפחה שהיא לא קניבלית ולהפוך להיות קניבל. נכון, מה שהוא רוצה זה. אבל הוא צריך להבין שהוא מסתכל דרך רעיון. זה לא באמת... נכון, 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 נכון. אתה אפשרי. אתה הופך אותו למחויב. יפה. ודבר נוסף שאני רוצה להגיד עוד מסר. זה שבעיקרון, משום מה, בגלל שצמחונות נתפסת כאקט של רחמנות, אז המתנגדים, מה שנקרא, הם כאילו חושבים שאם אני אוכל על האש, אז יש שתי אפשרות לפרש את זה. או שאני אכזרי, או שאני קרוח. כאילו זה או שהוא אכזרי והוא נהנה. או שאתה מודע לזה, ואז אתה עושה את זה. זאת אומרת, או שאתה מודע לזה. או שמבחינתי, מישהו כתב לי, מי שכתב, אני ואתה נלך ביחד לבית מטבחיים, אני אראה את הבהמה, אני אכאב ליבי ויחמול עליה ויבכה למענה ואתה תישאר כרוח. לא היה נעים להגיד שאני אכזרי, אז הוא אמר, אתה תהיה כרוח. הוא לא רוצה להגיד לי, ואתה תחייך על אדם ותגיד, כן, טוב, טוב, איזה כיף, אז הוא אמר, לא, אתה תהיה כרוח. מה שבאתי להגיד, צמחונות נתפסת כמשהו רחמן. ולכן, מאחר שאני לא צמחוני, אז אנשים אומרים או שהוא אכזרי, או שהוא לא אכפת לו, או שהוא קרוח. אוקיי? עכשיו, מה האמת, לפחות לגבי מבחינתי, שאני לא, אני מבחינתי יותר רחמן מכולם, כי מבחינתי אפילו לא במובנים היותר פנימיים. מבחינתי אני רחמן גם כשאני רואה את העלה נושר מהעץ, מבחינתי כשאני רואה מישהו נותן מכה בפטיש לקיר, מבחינתי כשאני רואה מים שמכבים אש. כל שינוי. יפה, כל שינוי, כן. כל, אפילו מבחינתי כשהשעון עושה טק, אני רואה את הכאב. כן, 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 אני אסביר לך למה, ואני אסביר לך למה, כי המציאות, מציאות אחת משמידה מציאות אחרת. וכאילו אני ממש רואה השמדה, אכזריות. כאילו אתה לוקח מציאות ויותר מזה מושלמת, ובלי שום סיבה אתה משמיד אותה. אני רואה את כל המציאות הזאת, אני כאילו מאוד מרחם על כל המציאות באופן כללי. אני מרחם על הקיר שהוא קיים. אני מרחם על עצמי שאני קיים, אני מרחם על הכל, אני מרחם על אלוהים שנאלץ לברוא אותנו. אוקיי, כאילו לא היה חסר לו שום דבר, והוא בכל זאת תרס את עצמו, אין סוף חתיכות, ועכשיו כל אחד, כל אחד מהחלקים יש לו את החיסרון שלו, זה רחמנות רצינית. עכשיו, אין מישהו שיכול להגיד שהוא מרחם ככה ברמה כזאת, שכשהוא רואה כל דבר הוא מרחם עליו. אז אתה חווה את זה בהרגשה? בלב? כן. ומצד שני אני גם אכזרי, ואני אומר טוב מאוד שיסבלו, מגיע להם, לי, לכולם מגיע לסבול, ומצד שני זה גם לא אכפת לי בכלל. רגע, אבל אם אנחנו ניקח את זה לסיפור של הבשר, אז שאני אראה את הכבש, אז אני גם ירחם עליו. אני גם יאכזרי אליו. וגם זה לא ישנה לי, זה לא רק. מה שבאתי להגיד, למרות שזה נתפס כהוא מרחם, אז אני או כרוח או אכזרי, אף על פי כן זה לא אמת. גם אכזרי, גם קרוח, וגם מרחם. וכך לגבי כל דבר בעולם. הבנו את הנושא? נעשה הפסקה.